היי, שמי אורן אבנר, אני יזם עסקי. הגעתי למעשה לתחום קידום אתרים לפני 3 שנים, כשהתחלתי לחקור את האינטרנט ולהתעניין בו. הבנתי שזה ערוץ שיכול להוות עבורי עתיד כלכלי טוב. בעקבות הקורס, כחלק מפרויקט שקיבלנו לבנות אתר, החלטתי שאני בונה אתר שהוא מניב ומרוויח. ואז בניתי למעשה אתר עבור מוצר שאני משווק באינטרנט, זה מוצר שנקרא קליר. זה מוצר טבעי לפטר את הציפורניים. כמובן שאת האתר שבניתי, בניתי אותו על פי הכללים שלמדנו בקורס, עשיתי מחקר מילות מפתח, ראיתי איזה מילה היא באמת רלוונטית, ותקופה של שנה הובלתי מדורג ראשון בגוגל בנושא הזה, וזה אתר שדרך אגב עד היום הוא מביא לידים ומביא הכנסה. האתר הבא שבניתי היה אתר בתחום של עיסויים תאילנדים, זה עסק של אשתי בראשון, ובניתי לה באמת אתר שהוא ממוקד על מילות מפתח רלוונטיות, על ארגון תוכן, על פי הכללים שנלמדו בקורס. הקורס ברמה מקצועית מאוד גבוהה, מועבר על ידי שרון קליין לרוב, שהיא באמת נותנת תשומת הלב המרבית וחניכה מצוינת, וכמובן אורן שץ שהוא עילוי בתחום האינטרנט, שלי הוא היווה השראה להבין שבאמת האינטרנט זה משהו שיש בו הרבה מאוד כסף ויש בו עולם ומלואו מה שנקרא. כמובן שהיו בקורס עוד מרצים נוספים שהגיעו מבחוץ, שנתנו לנו כלים וחומרים לעבודה באינטרנט, אם זה לקידום אתרים, אם זה לנושא של גוגל אדוורדס. לסיכום, סך הכל, כמו שאתם מבינים, אני מאוד מרוצה מהקורס. הקורס תרם לי המון ועזר לי לקדם את כל העסקים שלי באינטרנט, וכמובן שהיד עוד נטויה. אני ממליץ בחום לכל מי שרוצה להצטרף וללמוד את תחום הזה של האינטרנט, לעשות את זה ולעשות את זה עם SEO קולג', עושים את זה ברמה הכי גבוהה והכי טובה בשוק. ואני מאחל לכם שיהיה לכם רק בהצלחה.